ועשית את הקרשים למשכן, עשה שיטים עומדים עשר אמות אורך הקרש, ואמה וחסי האמה רוחב הקרש האחד, שתיידות לקרש האחד משולבות אישה אל אחותה. כן תעשה לכל קרש המשכן, ועשית את הקרשים למשכן. עשרים קרש לפעת נר בתמנם וארבעים אדני כסף תעשם תחת עשרים הקרש שני אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו ושני אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו ולסלע המשכן השנית לפעת צפון עשרים קרש וארבעים אדניהם כסף שני אדנים תחת הקרש האחד ושני אדנים תחת הקרש האחד ולירקתם המשכן ימה תעשה שישה קרשים ושני קרשים תעשה למקוסעות המשכן בירכתיים ויהיו תואמים مي لماتم تَمْ احداث ايو تميم على الغشوم الا تبعت ايحات كين ايي لِشْنَهَمْ نهم ليش ايو وَهَيُّوْ مناكر رشيم وادنهم كسف شيشا عسر ادانيم شي תחת הקרש האחד, ושני אדנים תחת הקרש האחד, ועשית בריחים עשה שיטים. חמישה לקרשי סלע המשכן האחד, וחמישה בריחים לקרשי סלע המשכן השנית, וחמישה בריחים לקרשי סלע המשכן, לירכתיים ימם. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקסה אל הקסה ואת הקרשים תספה זהב ואת טבעותיהם תעשה זהב בתים לבריחים וסיפית את הבריחים זהב ועקם אותה את המשכן כי פתום אשר הוראת בהר.